המזכירה וקודם שתאפשר לי גם הפעם לעשות חלוקת מסך שר, כי אני כן צריך בהתחלה. אז אני אודה לך שתאפשר לי לעשות שר. תודה. טוב, ערב טוב. אנחנו בפעם הקודמת סיימנו את הלימוד המשותף שלנו בספר יחזקאל, ואנחנו מתחילים היום בעזרת השם את מתחילים היום בעזרת השם את כן מתחילים היום את ספרי עזרא ונחמיה. כבר בסוף השיעור הקודם ציינו את הרצף של הדברים, ונחזור ככה לעיקרי הדברים, גם כפתיח, והיום נקדם אחרי הפתיח הזה, שיאמר בצורה יותר נרחבת, לנושא שלנו. שנייה אחת, אני רוצה באמת לסדר את המקור שאני רוצה להסתכל בו, אז שנייה אחת אני רוצה לסדר אותו, תכף אני חוזר אליכם. מקורות, שנייה אחת, עזרא ונחמיה. סליחה, עוד שנייה אחת, הנה. ספחים, סמך, הנה, עזרא ונחמיה מבוא, מצאנו, יופי. אז עכשיו אפשר יהיה לעשות שיתוף מסך, זהו, בסדר, לא ברחתם לי בינתיים עד שנעלמתי קצת, יופי. טוב, אז אנחנו נעשה שיתוף מסך, ואנחנו מתחילים את הסקירה, תכינו את הספרים, כי אנחנו גם נלמד בספר תכף, מעבר למה שהראיתי לכם כבר בפעם הקודמת, נראה לכם גם עכשיו שוב את הדברים. לא שומעים טוב? שומעים בסדר? מוריה, בסדר? בסדר גמור, טוב? בסדר? לא שומע אתכם. שומעים, שומעים טוב. שומעים טוב, מצוין. יופי. אז אני אעשה עכשיו חלוקת מסך, נעלה את דף שאני רוצה להראות לכם פה ב... רק שנייה אחת. רק שנייה אחת, טוב, שר, עוד פעם נעשה את זה טוב. שר, הנה השר שאני רוצה לעשות שר, הנה. סימנו אותו, יופי. עכשיו זה הצליח לנו. לאט לאט לומדים, אין מה לעשות. לפני שנה לא היינו צריכים את זה, עכשיו לומדים. אז ככה, אמרנו כבר ש... ספרי עזרא ונחמיה מגיעים לאחר 50 שנה לאחר החורבן. כפי שראינו, ספר יחזקאל מתגלגל לו הלאה לתוך התקופה שאחרי החורבן, ואנחנו יודעים שהדברים מתגלגלים עד 16 שנה אחרי החורבן. בערך 30 שנה, 35 שנה מאוחר יותר, האימפריה הבבלית קרסה. ומי שעולה במהפכה שקטה יחסית, הבבלים, הפרסים, סליחה, הפרסים. אז אתם רואים במסך את בבל שהייתה קודם, ועכשיו האימפריה הפרסית היא זו האימפריה השולטת. אני מקדים ואומר שבספרי עזרא ונחמיה, היה לנו ארבעה מלכים פרסיים. נראה אותם, נכיר אותם לאט לאט. הראשון היה קורש, שתכף נכיר אותו, שנתן את ההצהרה המפורסמת, הצהרת קורש, שנלמד אותה עוד מעט. השני אחריו היה דריווש. למען הדיוק היה עוד אחד, שקראו לו קמבוזי, והוא מלך כ-8 שנים, בין קורש לדריווש, אבל כיוון שלא הייתה לו שום משמעות ביחס למה שקורה עם עם ישראל, אז הוא לא נזכר פה. דריווש היה אחריו, אחשוורוש היה אחריו,
ולאחריו ארתחשסתא. אנחנו מכירים ארבעה מנהיגים שהיו בין העולים והובילו את העליות השונות. הגל הראשון היה סמוך להצרת קורש, ואז עלה שש בצר. אחריו עלו זרובבל בן שאלתיאל, שהיה המנהיג המדיני, כמו שש בצר, ויהושע הכהן הגדול, שהם עלו מיד אחרי הצרת קורש, והם פעלו הלאה עד ימי דריווש. כאשר הנביאים המלווים את השלבים הללו היו חגי וזכריה. לאחר כל אלה, אחרי כל אלה, היה אחשוורוש, שאותו אנחנו מכירים דרך מגילת אסתר, ואיכשהו נשלב את הדברים כשנגיע לרצף. ולאחר מכן היה ארתחשסתא, שבשנת 7 לארתחשסתא עלתה עלייה נוספת של עזרא, ולאחר 13 שנים נוספות בשנת 20 לארתחשסתא עלתה עליית נחמיה. הנביא שמלווה את התקופה הזאת, את סוף התקופה הזאת, הוא הנביא מלאכי. זה, לא צריך לזכור את כל זה, רק קבל איזה רושם ראשוני. בגדול, אנחנו יודעים שהמנהיגים הללו, או הפעילות שמתוארת פה של ספרי עזרא נחמיה, מתרחשת לאורך כמאה שנה. מאה שנה. זאת אומרת, זה סיפור שנראה ככה זריז, אבל הוא פרוס. יש באמצע, בעיקר בין מלכות דריווש למלכות ארתחשסתא, כמה עשרות שנים, שמכילים גם את מלכות אחשוורוש. ובסך הכל, אנחנו מתחילים בקורש, אנחנו יודעים שאחשוורוש מלך לפחות 11 שנה, אנחנו מכירים פרק זמן של כ-20 שנה של דריווש לפחות, ואנחנו מכירים בערך עוד 33 שנה של ארתחשסתא. זאת אומרת, כל התקופה הזאת שספר עזרא ונחמיה מתאר, פרוס על פני כמאה שנה. לא מספרים לנו מה קרה כל יום, אבל האירועים שמתוארים פה הם לא בצפיפות, הם פרוסים. מתארים פה אירועים ולא ברצף, אנחנו נדגיש מתי הלוח הזמנים קופץ. כל הזמן נחזיק ראש עם ציר הזמן. בכל אופן, זה מה שאני רוצה שיזכרו בפתיחת הדרך. על הדברים האחרים נדבר אחר כך. בינתיים אנחנו נצא מן הדף הזה ונחזור חזרה לתמונה הרגילה ונתחיל ללמוד את הפרקים בספר עזרא פרק א'. בסדר? היה ברור בסדר בינתיים כל מה שדיברנו? ברור. טוב, יאללה, אז אנחנו מתחילים. ספר עזרא פרק א'. ספר עזרא פרק א', מביא אותנו לפסוק א', הצרת קורש. ובשנת אחת לקורש מלך פרס, והשנה הראשונה שהוא עלה לכיסא המלוכה, וכבר אמרתי קודם שקורש עשה מהפכה שקטה. הוא כבר היה מלך עוד קודם. הוא לא התחיל בתור ראש אימפריה. הוא היה מלך מדי, ויחד עם עוד מישהו, לא ניכנס כרגע לנתונים מספר דניאל, הם יחד התאחדו פרס ומדי, ויחד הקימו את האימפריה הפרסית, וקורש היה המנהיג הראשון של האימפריה המאוחדת. היו ממלכות קודמות, קיימות, פרס ומדי, הם הכניעו את המעצמה הבבלית, והם יחד הקימו את האימפריה הפרסית. מי שעמד בראש האימפריה הפרסית ראשון בקדנציה, הם לא עשו רוטציה, אבל הוא היה הראשון, והוא התחיל את הסיפור, וכשהוא עלה לכיסא המלוכה, הוא בראש האימפריה, הוא קבע כללי משחק חדשים, שתכף נבהיר אותם, ובהחלט, בהחלט מבחינה זאת, חל שינוי דרמטי במדיניות של האימפריה החדשה ששולטת. אני יכול לומר באופן בסיסי שהאימפריה האשורית והאימפריה הבבלית נהגו ביד ברזל נגד אלה שהם כבשו אותה, והם יצרו הגליה,
ממקום למקום של המדינות שהם כבשו. ראינו את האימפריה האשורית שפיזרה לכל עבר את מלכות ישראל כשהגלתה אותה, כשלמדנו את ספר המלכים. לפני שנה, מתי זה היה? למדנו מלכים, נכון? ואז דיברנו במלכים בית פרק י"ז על כך שהמלך האשורי עקר את תושבי מלכות ישראל ופיזר אותם בכל מיני מקומות במרחב השלטון שלו במרכז אסיה. במקומם הוא הביא לכאן כל מיני עמים ממרכז אסיה שאנחנו קראנו להם אחר כך שומרונים, כי הם התיישבו בשומרון. אז זה מדאר את המדיניות שאנחנו גם מכירים אותה ממקורות חיצוניים של האשורים שעשו בלגן והעבירו טרנספר של המדינות שהם כבשו, שהרציונל שעומד מאחורי זה הוא פשוט. מדינות שנותרות במקום מגוריהם הטבעי, במסגרת הלאומית שלהם, הם אינם שמחים בלשון המעטה בשלטון של האימפריה. והם יעשו כל מאמץ כדי לנסות להתנער מן האימפריה הזאת. וכיוון שכך, הוא עוקר אותם. כשהם נמצאים במקומות זרים, ובמיוחד אם הוא גם מפזר אותם, והם לא מוגלים יחד כגוף אחד, אז הם מנהלים מלחמת הישרדות, מלחמת קיום. הראש שלהם לא נתון לניסיונות לעשות מהפכות ומרידות. ואימפריה רוצה שיהיה לה שקט בראש, שלא יעשו לה בלגנים. ולכן, זאת הייתה המדיניות של האשורים. הבבלים שבאו אחריהם, גם עשו אותו דבר בשינוי אחד, שהם עקרו עמים, אבל לא פיזרו אותם במקומות שאליהם הם הגלו אותם, אלא השאירו אותם כחטיבה אחת, כיחידה אחת, במקום האחר שאליו הם נלקחו. ולכן מלכות יהודה לא פוזרה בבבל, בניגוד למה שהאשורים עשו שהם הגלו את מלכות ישראל, אלא הם נותרו כגוף אחד מאוחד בבבל. לדבר הזה יש השליחות מרחיקות לכת, כי העובדה שהם נשארו יחד, ובהמשך לספר חזקאל שעשה עבודה מקדימה לקלוט אותם ולארגן אותם, הרי הם נשארו במשך כמה עשרות שנים עד שהאימפריה הפרסית עלתה כגוף אחד מאורגן. ולכן שבאה האימפריה הפרסית ושינתה את המדיניות שלה, ובמקום שהם יעקרו עמים, כולם רוצים לקבל את הנאמנות של העמים שנמצאים תחת שלטונם. אבל איך עושים את זה? יש כאלה שעושים את זה בכוח הזרוע באמצעות המקל, ויש כאלה שעושים את זה באמצעות כל מיני דברים טובים ונחמדים באמצעות הגזר. מחלקים מתנות, משכנעים שכדאי להם. בעל הגזר שנתנו הפרסים, הם התירו לכל האנשים להגיע חזרה, כל עם שהוגלה חזרה לארץ שממנו הוא הוגלה. למקרה שלנו, נתנו לגיטימציה ליהודה, כמו גם לעמים אחרים. את זה אנחנו יודעים מתוך הצהרות קורש, כגון זו שיש אצלנו שתכף נקרא אותה, שניתנו גם לעמים אחרים. מצאנו את זה בממצא הארכיאולוגי. זאת אומרת, זאת הייתה מדיניות פרסית כוללת, שבאמצעותה הם ניסו להגיד, חבר'ה, אין לנו שום בעיה. כל עם רשאי לחזור לטריטוריה הלאומית שלו, שהאשורים והבבלים שקדמו לנו, הגלו אותם לשם. תחזרו חזרה לפה שאתם רוצים, אין שום בעיה. וסך הכל מבחינתם, זה תנודות בתוך שטח האימפריה. כי גם בארץ ישראל, לצורך העניין, הם גם שולטים. הפרסים שלטו גם בארץ ישראל. הם בהמשך, בימי ארתחשסטה, הגיעו גם למצרים. כך שמבחינה מסוימת, זה שאנשים עוברים דירה בתוך הטריטוריה שלהם. את המיסים שהם ישלמו, והם צריכים לשלם מיסים, הם יכולים לשלם שהם גרים באזור של בבל, הם יכולים לשלם את המיסים בירושלים. לא אכפת להם מאיפה הם יקבלו את המיסים. אם חשוב ליהודים, למשל, לצורך העניין, להגיע לירושלים, וליהודה, לבריאות שיגיעו, אין לי בעיה. עכשיו, ההנחה היא שהמעשה הזה יגרום לכך שהעמים הללו ירכשו כבוד,
ירכשו סימפתיה, ירכשו כבוד, ירכשו סימפתיה לאימפריה הפרסית, ויכבדו אותה. וזה באיזשהו מקום, איזשהו דבר, שזה מה שהם צריכים. איילה, איך מדבירים? שומעים אתכם, משפחת אריסון, שומעים אתכם. יופי, תודה. בכל אופן, הרעיון המרכזי זה שיש לנו פה רעיון פשוט, שיש אפשרות ללכת ולתת להם לחזור הביתה, וזה ייתן להם נאמנות, ככה הם מקווים, וזה בעצם ההבדל באידיאולוגיה של השליטה בין הפרסים לבין קודמיהם. וזה הבסיס להצהרת כורש. אז בוא נקרא את הצהרת כורש, שהפכה להיות איזה מין משהו שהוא המסמך, שהוא הבסיס לכל מה שיקרה בתקופה של תחילת ימי בית שני, וזה התקופה הפרסית, וזה מה שקורה פה. בתקופתנו מדמים את הצהרת כורש להצהרת בלפור, ובאמת נראה שיש הרבה דמיון, מעצמה שרצתה להשיג כל מיני הטבות לעצמה. אף אחד לא עושה משהו בשביל העיניים היפות של מישהו. כל אחד בא לעשות בשביל האינטרסים שלו. בכל מקרה, זה כמו טראמפ. טראמפ עשה דברים של האינטרס האמריקאי. הייתה לו השקפה איך טוב לעשות בשביל שהאינטרס האמריקאי יצליח. נראה מה יהיה עם המיסטר החדש שנכנס היום לבית הלבן, כמו שהיה המיסטר הקודם שהיה בבית השחור. בכל אופן, הרעיון המרכזי הוא שאנחנו באיזשהו מקום רוצים לראות את המדיניות של השלטון הפרסי. אז ככה, ספר עזרא, פרק א', פסוק א', ובשנת אחת לכורש מלך פרס, והשנה הזאת היא לכלות דבר השם מפי ירמיהו. אני מזכיר לכם שירמיהו דיבר הרבה פעמים על כך שהשלטון הבבלי יימשך 70 שנה. 70 השנים הללו הסתיימו. ואכן, 70 שנה עברו בין עליית נבוכדנצר לשלטון, שהוא הקים את האימפריה הבבלית, שזה היה 18 שנה לפני חורבן הבית הראשון, ועברו 70 שנה עד הצהרת כורש. יהיה עוד חשבון של 70 שנה מחורבן בית ראשון עד חנוכת הבית השני. עוד נדבר על זה. פה אנחנו עוד לא מצטים מבית המקדש. פה יש הצהרת כורש שמאפשרת, כפי שתכף נראה, ליהודים, כמו גם לשאר האזרחים באימפריה הפרסית, לשנות סטטוס. עכשיו, זה היה כפי שהנביא או הנבואה מבינה, יש תוכנית אלוקית. זה ש... X ו-Y עושה, אומר ככה וככה, זה נכון שהוא מי שעושה, אבל הם שחקנים במגרש של התוכנית האלוקית. ככה התנך רואה את הדברים. זה קרה בתום 70 שנה לתקופה של שלטון האימפריה הבבלית. העיר השם את רוח כורש מלך פרס. עכשיו, הקדוש ברוך הוא גרם, כמו שהוא גרם לכך שטראמפ יחליט להעביר את השגרירות לירושלים, ועוד כל מיני דברים אחרים. הוא גרם גם קודם לאובמה לעשות דברים כאלה ואחרים, מכל מיני חשבונות שאנחנו לא מתקשים, זה חשבונות כלל עולמיים, שמסתרים על המון דברים שאנחנו לא יודעים, זה תוכניות אלוקיות. אבל גם אם זה נשמע שהשליט הזה או האחר, הוא יוזם של הדברים, הכתוב מספר לנו, שמי שעומד מאחורי זה, זה הקדוש ברוך הוא. העיר השם את רוח כורש מלך פרס, ויעבר קול בכל מלכותו, וגם במכתב לאמור. ובכן רבותיי, הוא עושה מה שקוראים מסיבת עיתונאים. מסיבת עיתונאים, ומפרסם את המדיניות שלו. וכמו שבטח ביידן יעשה היום איזה נאום, שיגיד מה המדיניות שלו, אולי הוא יבליט במה הוא שונה ממקודמו, או לא יבליט, או את זה נלמד לאט לאט תוך כדי ביצוע. בכל אופן, הוא מפרסם את האידיאולוגיה שלו. זה מפורסם גם בקול וגם במכתב.
מה ההבדל בין קול לבין מכתב? הקול זה מה שאומרים במסיבת עיתונאים, או במסוגים של היום גם בתעמולת בחירות. במכתב זה מה שכתוב באותיות הקטנות. אתם יודעים, יש פרסומות למבצע גדול, וכדאי לכם, לא יודע לרכוש, לא יודע מה, ויש למטה כוכבית קטנה, שאומרת שכל המבצעים מתנהלים לפי התוכנית שמתפרסמת במפורט במשרדי החברה ואצל עורך הדין של החברה. עכשיו, בשביל להבין בדיוק מה האותיות הקטנות, אז את המודעה הגדולה של מה כדאי לכם, זה כתוב בעיתון שלכם בבית. אבל האותיות הקטנות, לך תיסע לעורך דין שיושב, אני יודע, בתל אביב, ברחוב לא יודע מה, ותתיישב שם יומיים עם עורך דין, ותקרא את האותיות הקטנות. עכשיו, אחרי שאתה חותם ולוקח, כשאתה פתאום מגיע למשהו, כן, אבל לא קראת את האותיות הקטנות. אז יש הבדל במה אומרים במסיבת העיתונאים, ומה שכתוב באותיות הקטנות במכתב. למזלנו, בספר עזרא, נגיע לזה בהמשך, מסיבות שאני אסביר לכם אחר כך, יש גם את המכתב, לא רק את מסיבת העיתונאים. את מה שהיה במסיבת עיתונאים זה כתוב תכף. אבל מה שכתוב במכתב, זה מופיע במסמך שיופיע יותר מאוחר, שמשקף את המכתב הזה. ויחפשו אותו מסיבות שעוד נספר עליהם. בכל אופן, יש פער אצל פוליטיקאים בין מה שאומרים במסיבת עיתונאים ובין מה שכתוב באותיות הקטנות. והרבה פעמים זה חלק מהתפקידים של כל מיני תחקירנים לחפש את האותיות הקטנות שלא מספרים לציבור הרחב ולגלות אותם מוקדם כדי לדעת מה מתחבא מאחורי הכותרות היפות והמילים היפות. אז הנה יש לנו כבר, פשוט יש פוליטיקה, אין חדש תחת השמש, שלא השתנה שום דבר. כמו שגם הצהרת בלפור הייתה משהו, והיו אותיות קטנות שאנחנו נדבר עליהן גם כן. טוב, לכן אמרתי כבר כמה פעמים, אני אוהב לקרוא להצהרת בלפור, להצהרת בלופר. זה, למה הוא סיפר לנו הרבה סיפורים, הבטיח לנו שתי גדות לירדן, השאיר אותנו עם שתי גדות לירקון. אבל זה סיפור אחר. עכשיו, מוריי ורבותיי, אין חדש, זה נשאר כל הזמן, כל ההיסטוריה, לא, אין, פשוט זה היתרון של התנ"ך, הוא נותן לך מבט ככה רחב, אתה לא מתרגש ממה הוא אמר ומה זה אמר, תראו, אפילו שזה יהיה מערכת בחירות רביעית, בשנה אחת, אנשים לא זוכרים בדיוק מה הוא אמר לפני הראשונה, ומה הוא אמר בשנייה, ומה הוא אמר בשלישית, ימכרו בובקס עכשיו, ואף אחד לא ידע בכלל, לא זוכר בכלל, ולמרות שאחרי 4 שנים בטח לא זוכרים, אבל למזלנו, במדינת ישראל אין 4 שנים בדרך כלל הזה, אבל גם אחרי שנה, אחרי חודשיים, גם לא זוכרים. אז זה לא משנה כל כך הרבה, זה בסדר. טוב, בכל אופן, בתנ"ך אתה יכול לקרוא ולתפוס פרינציפ. מה כתוב במסיבת העיתונאים, בכל? פסוק ב', כה אמר כורש מלך פרס. כן? והוא מודיע. כל ממלכות הארץ נתן לי השם אלוהי השמיים. וואו, איזה צדיק. אז תרגעו, באותם הצרות קורש שניתנו לעמים אחרים, כתוב השם של האלוהים של העם אחר. זאת אומרת, אם הוא כתב, אני יודע, לצידונים, או לעם אחר, הוא כתב את השמות של האל שלהם. איך כתוב במגילת אסתר? מדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו. אם כל אחד מדברים בשפה שלו, וזו אומנות של פוליטיקאים, שהוא מופיע בכנס של עורכי דין, אז הוא ידבר בשביל עורכי דין, ויסביר כמה הוא דואג להם, וכשהוא מופיע בכנס של מישהו אחר, הוא ידבר בשפה של הפורום שהוא מדבר אליה. אז גם פה הוא מדבר אל כל עם בשפה שלו, והיועצים לענייני יהודים אמרו לו, מה לכתוב? ולכל אחד יש יועצים ממה אנשים מתלהבים. זה כמו ש... בא איזה אורח למדינת ישראל ונותנים לו לנאום בכנסת, ולא משנה אם הוא מגרמניה או מפולין או מרוסיה, מלמדים אותו שהוא צריך להגיד איזה מילה בעברית, וכולם מוחאים כפיים, כולם מתרגשים. זה בסדר, זה טכניקה מוכרת, זה בסדר גמור. אז גם הוא אומר, אשר נתן לי השם אלוהי השמיים. הוא לא יניח תפילין, זה בסדר, אל תתלהבו. והוא פקד עליי לבנות לו בית בירושלים אשר ביהודה. אז זה פקד עליו מה הוא נהיה נביא? לא. אבל הוא שמע שליהודים יש נבואות
שאמרו הנביאים, שעתיד להיבנות מחדש בית המקדש. ראינו לא מזמן את יחזקאל, נכון? על הסיור שהוא עשה לבית המקדש העתידי. גם ישעיהו אמר דברים דומים. גם ירמיהו אמר דברים דומים. זאת אומרת, המומחים לעיני יהודים אמרו לו, ליהודים יש ציפיות לבנות את בית המקדש. אמר, לבריאות שיבנו, מה אכפת לי? שיבנו, זה טוב מאוד. זה חלק מהמדיניות החדשה. יהודים יכולים לחזור לירושלים, יכולים, כל מיני זה היום, הם קיבלו אוטונומיה דתית. הם לא קיבלו הכרה לאומית, הם לא קיבלו הקמת מדינה, הם חלק מהאימפריה הפרסית, הם משלמים מיסים, הם לא יכולים לעשות מה שמתחשק להם, כל דבר שהם עושים, הם צריכים לקבל אישורים, נראה את זה. זאת אומרת, גם מה שהוא נותן להם פה רשות, גם על זה יבואו אישורים, יצטרכו לקבל אישורים. אני כבר נגלה לכם, שכמו היום, אחרי הצהרת בלפור, קמו לנו השכנים, ותקעו מקלות בגלגלים, ולא לקח הרבה זמן, שפרסם הספר הלבן הזה, והספר הלבן ההוא, ולאט לאט מהצהרת בלפור הגדולה, כבר אמרתי לכם מה נשאר. אז גם פה אותו דבר, האויבים של עם ישראל, שלא אהבו שהיהודים חוזרים חזרה, אז תקעו מקלות בגלגלים, והם הצליחו בטכניקות שגם עליהם נדבר, הן כתובות פה, ושוב תראו שאין חדש תחת השמש, הם גרמו לכך שהאנשים יצטרכו עוד פעם לקבל לובי שמה ולשכנע ולאפשר את מה שכבר הבטיחו. כל פעם מוכרים לנו מחדש את אותה סחורה. זה בסדר. הלאה. מוריי ורבותיי, מהו הרשות? הדבר הראשון, הרשות לבנות את בית המקדש בירושלים. חבר'ה, זה לא דבר, עם כל ככה הציניות שאני מציג את זה, זה דבר גדול. דבר גדול. היום גם ממשלת ישראל לא מוכנה שנעלה להתפלל שם מנחה. אז זה לא מדבר על לבנות בית מקדש. אז בסדר, אז אם הגוי הזה נותן לבנות בית המקדש, וואלה, יש משהו. אתם מבינים לבד שעדיין לא היה לנו לא מוסלמים, ועוד לא היו גם נוצרים שהתחרו לנו על הר הבית. אז לא הייתה לו בעיה. היום יש מיד צעקות, אבל אז לא היה מי שיצעק. זה הסיפור הידוע, שיום אחד עלה איזה חבר כנסת, בכנסת ודיבר, ואמר שם שיום אחד משה רבנו עלה להר סיני, ולפני שהוא עלה להר הוא הוריד את הנעליים, כי זה מקום קדוש. כשהוא ירד למעלה, למטה, הוא ראה שגנבו לו את הנעליים. אז הוא אמר, אתם יודעים מי גנב לו את הנעליים? מוחמד. אז מישהו מהרשימה המאוחדת קפץ ואמר, וואלה, עוד פעם אתם מתגרים בו. זה לא יכול להיות, למה מוחמד עוד לא היה אז. אז אמרתי, זה מה שרציתי לשמוע, שמוחמד עוד לא היה אז. בסדר. אז בכל אופן, הרעיון המרכזי הוא, שבאמת, אז לא היה מי שיצעק ויפריע לנו בעסק הזה. פסוק ג', לא פחות חשוב, זכות חשובה. מי בכם מכל עמו, יהי אלוהיו עמו, ויהל ירושלים אשר ביהודה. ואיבן את בית השם אלוהי ישראל, הוא האלוהים אשר בירושלים. ובכן, שימו לב כל הדברים על ירושלים אשר ביהודה. לא, הפקידים הפרסיים שיתוכו לבצע את זה אחר כך, לא בקיאים, הם לא למדו, אין להם אטלס בבית ואין להם גוגל ארס. הם לא מכירים בדיוק מה זה. אז אומרים, ירושלים ביהודה, יש שם באיזה מדינת יהודה, שם איזה ירושלים, זה שם. והם, מי שכל, עכשיו יש פה עוד זכות, לא רק לבנות את בית המקדש, יש רשות, כל מי שרוצה, בעם ישראל, יכול לעלות לירושלים. יכול להיות ליהודה, זה מה שאמרנו קודם. יש זכות לעבור, לעלות לירושלים. דבר גדול, שמותר ליהודים לבוא לארץ ישראל. היו הרבה שנים, לא העותמנים ולא הצלבנים ולא האנגלים, למרות שהם קיבלו את בשביל לבנות בית לאומי ליהודים בארץ ישראל, זה היה הסיבה שהם קיבלו פה את המנדט, אבל הם מהר מאוד אמרו שהם יחלקו סרטיפיקטים, והם יחליטו מי ייכנס מתי, כולל כאלה שיצאו בשיניהם מהשואה, גירשו אותם חזרה לכל מיני מקומות, אם לגרמניה, או לקפריסין, או לכל מיני מקומות אחרים. אז הם יכולים לבוא, יכולים להגיע לירושלים, דבר גדול. והוא יכול לבנות את בית המקדש. פסוק ד', לא פחות חשוב. וכל הנשאר מכל המקומות אשר הוא גר שם, אלה מהיהודים שנמצאים
מקומות שנמצאים, ולא רוצים לעלות לארץ. יש אפשרות לעלות לירושלים, יש אפשרות להגיע ליהודה, יש אפשרות להגיע לבית המקדש, אבל יש יהודים שהתאהבו בגלות. אז יש פתרון. מי שרוצה להישאר בגלות, אבל רוצה להיות שותף, אז הוא יכול, ינסעו אנשי מקומו בכסף ובזהב וברכוש ובהמה, עם הנדבה לבית האלוהים השם בירושלים. ואני תמיד אומר שהפסוק הזה זה הנחת היסוד לקרן היסוד ולקרן קיימת ולמקבית המאוחדת. קוראים לזה ציונות של צ'קים. זאת אומרת, במקום שאתה עולה לבד, אתה שולח צ'ק. וזה גם חשוב. כי בלי הצ'קים ששלחו יהודים מכל העולם, אז אלה שבאו לפה לא יכלו לעשות כלום. זה שילוב כזה של יהודים שעולים לבד, ויהודים ששוחים צ'קים. שוב, גם זה לא חדש. אתם רואים, גם כבר אז, כבר קורש ידע, שיש יהודים שמעדיפים לשלוח צ'קים ולא לבוא לבד. בסדר? אז הוא נותן להם את האופציה הזאת. אבל תראו איזו אופציה. אני רוצה להזכיר לכם שהרבה יהודים שאיכשהו יצאו, ואפילו התירו להם לצאת, בלי לברוח, אלא התירו להם ללכת דרך ישראל, אמרו להם, חבר'ה, תכנו ללכת, אבל את הרכוש אתם תשאירו פה. שיהודים בהרבה ארצות, אמרו להם, חבר'ה, אתם רוצים ללכת לבריאות, אבל את הרכוש אתם תשאירו פה. הרבה יהודים, הרבה פעמים, בגלל זה, או הגניבו את זה בצרכים כאלה אחרות, או שהשאירו והלכו. העדיפו להשאיר את הרכוש, ולא להתקע באיזה ארץ עוינת. היו כאלה שלא, והם נשארו שם לנצח. אז אנחנו מכירים את ה... אז פה מאוד לארג'. הוא נותן לנו פה גם אפשרות לעלות לארץ, גם אפשרות לקחת את הרכוש, גם אפשרות לבנות את בית המקדש. וואלה, מה צריך כמעט יותר מזה? אז זה דבר גדול. טוב, עד כאן הציטוט של מסיבת העיתונאים. עד כאן השידור מבירת האימפריה הפרסית, מה התחדש במדיניות של האימפריה החדשה. טוב, מה עושים היהודים? פסוק ה', ויקומו ראשי האבות ליהודה ובנימין והכהנים והלוויים. שימו לב, מי קם, למרות שזה האימפריה הפרסית, שלטה גם באזורים שבהם אליהם הגלו את מלכות ישראל. אבל מי שעלה זה רק יהודה, בנימין, כהנים ולוויים. דהיינו, האנשים שיצאו מיהודה. למה? כי כבר עברו 200 שנה מאז שהגלו את מלכות ישראל. מלכות ישראל גלתה 130 שנה לפני החורבן. ואנחנו כבר בערך 50 שנה אחרי החורבן. זאת אומרת, אנחנו קרוב ל-200 שנה אחרי שמלכות ישראל גלתה. וואלה, אחרי 200 שנה, וגם פיזרו אותם כפי שהסברנו קודם, הרבה אנשים נעלמו, התבוללו, לא היו מאוחדים, לא היו מאורגנים. איך אומרים? הלכו לאיבוד. נטמעו בתוך המרחב שאליו הם הוגלו. ואילו היהודה הם א', הרבה פחות זמן מאז שהם נעקרו, אז גם יותר שם, הם גם היו יחד. לכן הם היו גוף מגובש, ויכלו יותר להתארגן. ומתוכם היו כאלה שבאו והחליטו ללכת. לכל העיר האלוהים את רוחו, לעלות לבנות את בית השם, אשר בירושלים. וכל סביבותיהם, פסוק ו', חזקו בידיהם, בכלי כסף, בזהב, ברכוש ובבהמה, וצריך בהמות מסע, כי הולכים ברגל ולוקחים ציוד, וצריך לסחוב את כל הדברים האלה, אז צריך גם, היום הייתי אומר, מסעיות, לסחוב אותם, שיסו עם כל הציוד. וגם בארץ שמגיעים, צריך את הבהמות האלה, כבהמות עבודה, כבהמות מסע. זאת אומרת, נתנו דברים, ובמגדנות, כל מיני מתנות, כל מיני דברים שנתנו להם, לבד על כל התנדב. ומים אחרות, יצאו קבוצה, כמה יצאו, נראה תכף בפרק ב'. נגיע לפרק ב' עוד מעט, נראה כמה חבר'ה עלו. אני כבר יכול לחדש לכם, שבכל עלייה, דיברנו קודם על 4 עליות, בכל עלייה עלו בערך 10,000 איש. בסך הכל הגיעו כ-40,000 איש, קצת יותר. ב4 עליות, שפרוסות על פני 100 שנה. וכפי שתבינו ותראו גם בהמשך, רוב הציבור נשאר איפה? בגולה.
נשארו בגולה, למרות שאפשר היה לעלות. בכל אופן, המלך קורש בפסוק ז', והמלך קורש הוציא כלי... סליחה, רב, רב, יש לי שאלה. כן. השאלה לגבי פסוק ה', סליחה. כן. יהודה בנימין, כהנים ולווים, זה, בעצם זה העליתה בעיקר שגלו עם יהויכין? לא, זה גם בגלות יהויכין יצאו, תראה, מלכות יהודה בכלל, אחרי שמלכות ישראל גלתה, הייתה מורכבת בעיקר משבטי יהודה ובנימין, והכהנים והלווים, שכפי שדיברנו בזמנו, שירובם בנבט הדיח את הכהנים והלווים האורגינליים, שהוא בנה את העגלים בבית אלו ודן, אז לכהנים והלווים לא היה מה לעשות שם, בלי בית מקדש, אז הם פשוט, הייתה נהירה של כהנים ולווים מכל, קראנו זה בזמנו בדברי הימים ב' בפרק י' שכל הכהנים והלווים מכל תחומי ישראל עברו ליהודה. גם אנשים יראי שמיים שלא היו מוכנים להתנתק מן המקדש עברו. לכן באמת, מצד האמת, בתוך מלכות יהודה הייתה נציגות של כל השבטים. אבל השבטים האורגינליים, הדומיננטיים, שהנחלות שלהם הרכיבו את מלכות יהודה, היו יהודה ובנימין. ועליהם נוספו בעיקר הכהנים והלוויים. היו עוד נציגים של שבטים אחרים שהיו כאן, אבל הם לא באו כגוף מאורגן. הם נבלעו והפכו להיות חלק מהשבטים הללו. נכון שכשהגלו את גלות יהויכין, היה גם חתך כזה, אבל גם אלה שגלו אחרי חורבן הבית, וגלו אלה, ואלה היו בגלות, ואלה גם נשארו כפוטנציאל לחזור. לא כולם קמים ויוצאים, חלקם, כפי שאמרתי, כמה עשרות אלפים. הרוב, ואין לנו מספרים מדויקים כמה נשארו, אבל מי שעלה אנחנו יודעים ונראה עוד מעט בפרק ב', הם עזבו ועלו וניצלו את הצ'אנס שניתן בהצהרת קורש. אבל חלק גדול נותרו בגלות, ואלה שבאו רשמית היו שייכים לשבטים יהודה בנימין ולשבט לוי. למה מדגישים במיוחד את הכהנים והלוויים? כי היד, אחד היעדים המרכזיים הוא לבנות את בית המקדש. ובשביל בית המקדש אני צריך כהנים ולוויים. לכן הכתוב מדגיש את העניין, ובאמת נעשה גם מאמץ, נראה בהמשך שעזרה עושה מאמץ מיוחד לגייס כהנים ולוויים, בגלל סיבות שעוד נדבר עליהם אחר כך, בכל אופן, בהחלט יש מאמץ לגייס כהנים ולוויים, שיהיו שותפים בעלייה בגלל היעד של בית המקדש. גם. נדמה מהצהרת קורש שזו המטרה היחידה כמעט, לבנות בית המקדש, הוא לא אומר לבוא להתנחל בארץ עוד פעם, או לחזור לכל השבטים או לצפון, אני לא יודע מה. זה מה שאמרתי קודם, הוא לא נותן לנו מדינה חדשה, הוא רוצה לתת לנו אוטונומיה דתית ושנשב בשקט. זהו. שלא יהיה לנו אשליות. בית שני התחיל עם שיעבוד לאימפריה הפרסית, ואחר כך באו יוונים, ואז קם המרד והקימו את מדינת החשמונאים, שהיו במשך, אני יודע, 80 שנה, מדינה עצמית, עצמאית, עד שהיה סכסוכים, והרומאים באו ופרקו את הסיפור, והלך הסיפור. ומאז ועד היום לא הייתה מדינה עצמאית של יהודים בארץ ישראל. אז היה בית ראשון, היו 70 שנה, 80 שנה, בתקופת בית שני, חשמונאים, ועד היום אין כלום. והיום יש לנו ברוך השם, נקווה שנהיה מספיק חכמים, ולא נהיה טמבלים כמו בסוף בבית שני, שאנחנו במו ידינו נעשה סיבוב נוסף. אז זה תלוי בחוכמה שלנו ובהתנהלות שלה. לא מוזכר או לא מופרט, היו נגיד בונים, אנשים שיכולים לבנות, כהנים ולוויים אנחנו מבינים, כי זה הפרנסה שלהם, ולא היה להם מה לעשות בגלות. אבל היו אמנים ו... הם עשו בדיוק מה שעושים היום הכהנים ולוויים בגלות, ומה שעשו עד אז, עד שבאו לפה. הם ישבו כמו כל ישראל. הייחוד של כהנים ולוויים בא לידי ביטוי שיש בית מקדש. אבל אם לא, הם לא... הם יכולים להיות ככל האדם. לכהן ולוויים מותר לעבוד ולעשות כל הדברים שעושים גם
מי שלא כהן ולוי. אבל לא מוסבר משהו על אנשים מומחים שיכולים באמת לבנות, אומנים, בונים, זה כאילו... אין התייחסות מפורשת למרכיבים הללו, היו כאלה, הם ידעו, ונדבר על זה, אנחנו נראה את זה בפרקים הבאים. לחו פלסטינאים, לא? גם, תראה את זה, זה לא מצחיק, אתם תראו, דבר על זה. חבר'ה, תראו שאין חדש תחת השמש, זה פשוט לא יאומן. המקומיים. אתה קורא פה, ואתה חושב שאתה קורא את החדשות של היום, זה פשוט חבל לזמן. הספרים האלה לא מוכרים, לא לומדים אותם. אבל זה פשוט מדהים, מדהים. בואו נלך הלאה. פרק א', פסוק ז', והמלך קורש הוציא את כלי בית השם, אשר הוציא נבוכדנצר מירושלים, ויתנם בבית אלוהיו. ובכן, אנחנו יודעים שכמו מה שיש בשער טיטוס, שהרומאים לקחו את המנורה, ולקחו אותם איתה לרומי. גם בבית ראשון, הם לקחו, כתוב בפירוש בסוף מלאכים ב' וזה שכשהגלו בירמיהו, לקחו את כלי המקדש, בהחלט. כמו שהנאצים בזזו את האוצרות של העמים שהם כבשו אותה. זה הקלאסיקה. וגם פה הם לקחו את כלי בית השם, והכניסו אותם לשם נבוכדנצר, שם בבית אלוהיו. כי הרי אמרנו שמאבקים ומלחמות בין עמים, זה מלחמות בין דתות ואלוהיות. ואם הם ניצחו אותנו, אז הכלים של האלים שלנו עוברים דירה למקדשים שלהם. אז הוא הוציא את זה ממה שנבוכדנצר עושה מפש אסם, והוא נתן ליהודים שיקחו איתם לקראת בניית ירושלים. עכשיו אני רוצה להרגיע אתכם. הם לא נתנו לא את המנורה, ולא את אהרון, ולא שום דבר מהותי. אחר כך נקרא מה הם נתנו, כל מיני קישוטים. אבל אתם יודעים, שאין כלום, אז כל פרח במדבר, כל קוץ במדבר פרח. שאין כלום, אז זה משהו מי יודע מה. זה בדיוק מה שגם... הארון לא נגנה זאת קודם לכן? מה זה, מה זה? הארון הגיע לבבלים, הוא לא נגנה זאת קודם לכן? לא שומע, אתה לא נשמע טוב. הארון, התיבה, הארון. אהרון עוד נגנה אז קודם, אתה צודק, הוא בכלל לא היה פוטנציאלית, לא נלקח, אבל גם אם, הוא לא נתן שום כלים רציניים, ויותר מזה, הוא גם לא נתן את כל הכלים, הוא נתן רק חלק מהכלים, ואתה תראה שהוא השאיר שגם מלאכים אחרים שרצו להתחנף בגלל סיבות אחרות, אחר כך, אז כל פעם כל אחד דחף להם עוד איזה משהו שיהיו מבסוטים, אתה יודע, אחרי שהוא מחריבים לך את, איך קוראים לו, את לטיב האבות, 17 בתים או כמה שהחריבו, 350 בתים נבנה, איפה היה, ראיתם אותם, ראיתם את הבתים שבנו? בבית אל החריבו, נבנה 500, ושני הבחירות יבטיחו, אנחנו נבנה, כל בחירות מוכרים לנו עוד פעם את אותם לוקשים, ועברים ויבנו, ותנופת בנייה וכו'. אין חדש, זה פוליטיקאים, בכל מקום וכל, אין הבדל, זה לא מתחדש. מוכרים את הסחורה, יודעים מה הציבור אוהב לשמוע, ומוכרים לוקשים. וחלק נותנים, קצת בשביל שיהיה לחשבון, את הרוב משאירים כדי שיהיה גם טוב לבחירות הבאות. אם הוא ייתן הכל עכשיו, מה הוא יבטיח לבחירות הבאות? לא כדאי. אז הוא משאיר כמה שאלו אותם גם בשביל הבחירות הבאות. אז זה גם מה שקורה פה. ויוציאם קורש מלך פרס, על יד מטרדת הגזבר, והספרם לששבצר הנשיא ליהודה. כן, הנשיא, מי שעומד להיות האחראי מטעם האימפריה הפרסית ביהודה, אותו יהודי שנקרא ששבצר, והוא ראש העלייה הראשונה. ועכשיו מה הוא נתן? הוא עושה ספירת מלאי שהכל יגיע ליד, שהכל גלוי, שקוף, שקיפות, ואלה מספרם, אגרטלי זהב 30, אגרטלי כסף 1,000, מחלפים 29, כפורי זהב 30, כפורי כסף משנים 410, כלים אחרים א', כל כלים לזהב לכסף 5,400, הכל אלה שש בצר עם העלות עגולה מבבל ירושלים. במים אחרות יש פה כל מיני דברים שהיו, הייתי קורא להם הקישוטים שהיו בבית המקדש הראשון. ואת כל הקישוטים האלה הוא נתן,
אני לא מזלזל בקישוטים, גם לקישוטים יש תפקיד חשוב, במיוחד שאין דברים אחרים, וכל דבר שקשור לבית המקדש, כולם מתרגשים, כולם רוצים, וזה בהחלט חשוב. עד כאן פרק א', שנותן את הרקע ואת הסטארטר של כל התהליך. פרק ב', שנתחיל אותו עכשיו, הוא פרק ארוך, אבל לא צריך להיבהל, יש פה הרבה מאוד מספרים ושמות. הפרק ארוך הוא פרק של 70 פסוקים, 70 פסוקים, אבל תכף תראו שזה הולך מהר, למה יש פה הרבה אינפורמציה טכנית. אז הכותרת של פרק ב' ואלה בני המדינה, העולים משבי הגולה, אשר הגלה נבוכדנצר המלך בבל לבבל, וישובו לירושלים ויהודה איש לעירו. ובכן, פה מזכירים עכשיו ברשימות שתכף נראה, כן, טלי, את רוצה לשאול משהו? לא, אוקיי, ואלה בני המדינה, העולים משבי הגולה, אשר הגלה נבוכדנצר המלך בבל לבבל. ובכן, בני המדינה, דהיינו בני עם ישראל שהיו בגלות, הם באו משבי הגולה, והם הגיעו לשם כי נבוכדנצר הגלה אותם, כן? הוא הגלה אותם, וישובו לירושלים ויהודה, איש לעירו. תכף נראה את הדברים. קודם כל, דבר מעניין. אנשים חוזרים חזרה, כל אחד ליישוב שלו. חוזרים ליישוב שלו. וזה דבר מאוד מעניין, שאנשים זוכרים מאיפה לקחו אותם, סליחה על השוואה, אם אתם הולכים למחנה פליטים, אני אומר להבדיל, כן? הולך למחנה פליטים, אנחנו מן יפו, אנחנו מן צפת, אנחנו מן חיפה, אני מספר לך מאיפה, תלך איזה מחנה פליטים, ביהודה ושומרון, בעזה, כולל חבר'ה שבלכו, מה שקוראים לפזורה הפלסטינאית, בלבנון, בעיראק, כל אחד ספר לך מאיפה הוא גלה, מאיפה הוא גורש, והוא רוצה לחזור חזרה לכפר הזה, לעיר הזאת, בסדר, אז זה לגיטי, אנשים רוצים לחזור למקומות שלהם. פה עם ישראל, בהבדל אחד שאף אחד לא גירש אותם, הם ברחו לבד, בגלל שהם חשבו שהם יחזרו עוד מעט, ככה הבטיחו להם, שאחרי שיהרגו את היהודים, אז כדאי להם לברוח שלא יהרגו אותם בטעות, אבל זה סיפור אחר. בכל אופן, הם חוזרים איש לעירו, ויש בדיוק רשימה לאן חזרו. כפי שתראו תכף, יש רשימה מעניינת. עכשיו, אשר באו עם זרובבל, יש פה רשימה של כל המנהיגים, של כל העליות. של כל העליות. לא עלייה אחת, אלא כולם. אשר באו עם זרובבל, יהושע, נחמיה, שריה, רעליה, מרדכי בלשן, מספר מגווי רחום בענה. מספר אנשי עם ישראל. כן, אלה היו המנהיגים של כל העליות. חלקם יותר מוכרים, כמו יהושע וזרובבל, כמו נחמיה, כמו מרדכי, אם זה מרדכי שלנו. בכל אופן, באמת הם הגיעו איתם. ועכשיו יש רשימה. תראו, יש רשימה לפי שמות משפחות. פסוק ג' בני פרעוש, 2,172. בני שפטיה, 372. בני ערך, וכן הלאה וכן הלאה. זה הולך ככה עם רשימות של משפחות, וכמה עלו מכל משפחה, מכל חמולה, וזה מתגלגל לו עד פסוק כף. עד פסוק כף, תראו, יש פה שמות של משפחות, ומספרים כמה עלו מכל משפחה. מפסוק כף א', מתחילים לא בני שמות משפחה, אלא בני יישובים. בני בית לחם, 120. אנשי נטופה, 56. אנשי ענתות, כך וכך. בני עזמוות, כך וכך. בני קריית ערים, יערים, כפירה ובערות, כך וכך. בני הרמה וגבע, כך וכך. אנשי מחמס, כך וכך. אנשי בית אל והאי, כך וכך. בני נבו, כך וכך. בני מקביש, בני אלם, בני חרים, בני לוד, חדיד, אונו, בני יריחו, בני סנאה. במילים אחרות, עד פסוק למד ה',
שמות מקומות שרובם מוכרים לנו בתחום נחלת בנימין. במילים אחרות, הייתה קודם קבוצה שהיו עם שמות משפחה, לא יודעים לאן הם הלכו, ויש פה רשימה לפי מקומות שהם מבנימין. ההנחה היא שאלה באו לבנימין, ואחרים היו מיהודה, כי עלו, פסוק הבא מפסוק למדבר, הכהנים. ואנחנו יודעים שעלו יהודה, בנימין, כהנים ולוויים, נכון? ואם כך, ראינו את בנימין עם שמות מקומות, ואת יהודה כשמות משפחות. ההנחה, למה נוצר ההבדל הזה? את יהודה הבבלים החריבו חורבן טוטלי. את בנימין הם לא החריבו כל כך. ולכן גם כשיצא בזמנו, יצאו לגלות והשאירו בארץ את גדליהו בן אחיקם, הוא הלך למצפה בבנימין. בנימין פחות חרבה, כי הם לא היו מעוז ההתנגדות. ירושלים ודרומה החריבו אותם. ולכן היישובים היו חרבים ביהודה, ולא היה כל כך לשוב לנקודות היישוב, ולכן הם היו צריכים להתארגן מחדש. היה קשה לזהות את היישובים, הם היו חרבים. ולכן המשפחות באו, שבני בנימין היה להם אתרים שהם היו חירבס אולי, אבל עדיין היו קיימים, אפשר היה לזהות אותם, ולכן הם הלכו לשמות המקומות שלהם. אז זה ההבדל. עכשיו הכהנים, מפסוק למדבר, הכהנים בני ידעיה, משפחה כך וכך, בני אמר כך וכך, בני קשחור כך וכך, וכו' וכו', רשימה שלמה של כהנים. פסוק מהם, הלווים, אז דיברנו, היו יהודה, בנימין, כהנים ולווים, הנה עכשיו מנינו יהודה, בנימין, כהנים, ועכשיו הלווים. הלווים בני יהושע וקדמיאל כך וכך. המשוררים, בני אסף, כך וכך, בני השוערים, כך וכך, וכו' וכו', יש רשימה כמה היו בכל אחד. אז זאת קבוצה נוספת. קבוצה נוספת שעלתה מפסוק מ"ג, הנתינים. הנתינים הם כנראה אנשים שנספחו לעם ישראל, והם קשורים לגבעונים. הגבעונים שהתקבלו בימי יהושע, אחרי התרגיל שהם עשו שם, והם הפכו והיו איזה מין שכבה שהם היו בתוך עם ישראל, אבל יהושע יעד אותם להיות חוטבי עצים ושואבי מים למקדש. והם היו סקטור בפני עצמו, שהם שמרו על הייחודיות שלהם, הם הוגלו יחד עם העם כי הם חיו יחד איתו, הם שמרו על הייחודיות שלהם, והם חוזרים עכשיו כי בונים את בית המקדש. וצריך בשביל זה גם את הנתינים שיעבדו שם הלאה כפי שהיה בעבר. אז יש פה רשימה של כאלה, והרשימה הזאת הולכת עם שמות המשפחה שלהם עד שמגיעים לפסוק נ"ה, שם יש עוד קבוצה, בני עבדי שלמה. וגם בימי שלמה היה סוג כזה כמו הגבעונים, שגם כן היו זה סקטור נוסף שנזכר. סך הכל בפסוק נ"ח, כל הנתינים בני עבדי שלמה 392. אז עוד קבוצה. פסוק נ"ט, ואלה העולים מתל מלח, תל חרסה, כרוב, אדן, אמר, ומה מיוחד אצל האנשים הללו בפסוק נ"ט, ולא יכלו להגיד... הרב, זה כן. עונה, אולי זה עונה על השאלה של בקי, מי עשה את העבודה, מי היו הבנאים, יש פה את הנתינים, בני עבדי שלמה. אולי, אולי, כן, יכול להיות, אבל אני לא... אתה תראה בהמשך שגם האחרים בנו, כולם בנו. אתה יודע שהגיעו לכאן בעלייה הראשונה והשנייה והשלישית, פרופסורים, והם באו לפה, והם הפכו להיות בנאים וחקלאים וכו'. כמו שבעלייה מרוסיה, לא אלה שהגיעו בהתחלה, היו פרופסורים, והם עבדו פה בכל מיני עבודות. כמו שכל מיני אנשים הגיעו גם מגלויות אחרות. באו לפה, לא הכירו את השפה, לא היה, עבדו במה שיש בשביל לאכול. זהו, זה תמיד קיים. הלאה. מה מיוחד בחבורה של פסוק נ"ט? האנשים האלה, ולא יכלו להגיד בית אבותם וזרעם, אם מישראל הם. יש פה שאלה,
שהם לא יכולים להוכיח את יהדותם. ושוב בעיה שאנחנו מכירים אותה גם עד עצם היום הזה, שחוזרים יהודים מהגלות, ויש נישואי תערובת, אז יש בעיה להוכיח אם הם יהודים או לא. והיו כאלה שהיה לגביהם ספק ביחס ליהדותם. אז זה מה שכתוב פה בפסוק נ"ט. הלאה, פסוק סמך א', עוד קבוצה, מבני הכהנים יש עוד רשימה, אבל מה מיוחד בכהנים הללו? היה לנו כבר קבוצה של כהנים, זה כתוב בפסוק סמך ב', אלה ביקשו כתבם המתייחסים ולא נמצאו, ויגואלו מן הכהונה. דהיינו, אנשים אלה היו בוודאי יהודים, אבל הם היו ספק כהנים. הם היו צריכים להוכיח את היותם כהנים. הם היו יהודים בוודאי, אבל היו צריכים להוכיח את היותם כהנים כדי לקבל סטטוס של כהנים. ויאמר התרשת עליהם, התרשת הזה כינוי של המנהיג שמטעם השלטון היהודי, כן? נחמיה היה תרשת. אשר לא יאכלו מקודש הקודשים, כאשר יהיה קורבנות, ועוד מה תראה מתי הם יתחילו, עד עמוד כהן לאורים ולתומים. דהיינו, עד שיהיה להם ברור מי כהן ומי לא. על הסקטורים השונים הללו, על הסקטורים השונים הללו, יש לנו משנה בפרק רביעי של מסכת קידושין, 10 יוחסין עלו מבבל. סוגי, אז פה אין את כל העשרה, אבל יש פה בהחלט קבוצות קבוצות, שנכנסו לפי קבוצות, יהודים, כהנים, יהודים, לוויים, שבט יהודה, שבט בנימין, ספק יהודים, ספק כהנים, נתינים ובני עבדי שלמה. במילים אחרות, יש פה כל מיני קבוצות. וכסיכום פסוק סמך ד' כל הקהל כאחד, 4,360. כל הרשימה הגדולה הזאת, שעלו בכל העליות, הם ריבוז 10,000, 40,000, 2,360. עכשיו אם תבדקו טוב את כל המספרים האלה, אל תאמינו, וכמו עם 70 נפש ירדו אבותינו במצרים, כשעושים חשבון וסופרים אחד אחד, מגלים שיש בעיה, שזה לא חופף. אז גם פה יש בעיה עם 12,500. ויש כל מיני הסברים, איך, מי זה ה-12,500 האלה שלא נמנו פה? האם זה יהודים שהיו בארץ ונשארו ובכלל לא גלו ממנה? כי היו כאלה שנשארו במגזר הכפרי ולא נעלמו ונשארו ברצף. יש כאלה אומרים שזה אלה שעלו עם שש בצר בעלייה הראשונה, וכל אלה הם נוספו אחר כך. כל מיני הסברים. סך הכל אין פה יותר מדי אנשים. 40,000, זה לא הרבה. תראו כמה היו פה בעליות הראשונות. כמה היו הבילויים, אתם יודעים? כל הזמן ששרים על הבילויים, היו משהו כמו כמה מאות. בעליות האחרות, גם כן באו 5,000. סך הכל, בעליות הראשונות היו 10,000. המסה הגדולה התחילה לא בעלייה הראשונה ולא בעלייה השנייה, אפילו לא בשלישית. תראו את המספרים, זה לא היה הרבה. במילים אחרות, גם פה אותו דבר. 42,000 זה כל העליות אמרת? כל העליות, כל הרשימות. לא רק העלייה הראשונה הזאת. לא, לא, כתוב בהתחלה, המנהיגים, כולל נחמיה, ראית בהתחלה, כל העליות. פסוק סמכי מלבד עבדיהם ועמותיהם, אלה 7,337. אז היו כאלה שבאו גם כן עם העבדים שלהם ועם השפחות שלהם, היו יהודים עשירים. ולהם משוררים ומשוררות 200. יעני, אז לא היה טייפ ולא היה דיסקים, אז היו כאלה שהביאו זמרים וזמרות, שישירו להם, שרים ושרות, זהו. אז היו להם כאלה שבדרנים, שהביאו להם גם כן זמרים. סוסיהם 736, פרדיהם 245, גמליהם 435, חמורים 6,720. וזה חשוב לדעת, כדי שאתם תעשו חשבון, תגלו שהרבה אנשים הלכו ברגל את כל הדרך, כי לא היה מקום. על כל בעלי החיים הללו, גם חלקם עשו ציודים, אוכל וציוד, הם הולכים מסע של כמה וכמה חודשים, גם את זה נראה כמה זמן. לקח להם 4 חודשים ללכת משם עד לכאן. יש לזה מספרים מפורשים, נראה זה בהמשך. אז הרבה אנשים הלכו ברגל. עכשיו, כשהם הגיעו לפה, אז כל הבעלי חיים האלה חרשו איתם, סחבו איתם, בנו איתם,
עשו איתם כל מיני עבודות. היה הטרקטורים של פעם, והמסעיות, וכל הדברים. מראשי אבות בפעם לבית השמש, שבשליים התנדבו לבית האלוהים לעמידו על מכונו. כחוכם נתנו לאוצר המלאכה, זהב דרכמונים 6 ריבעות ו-1,000, וכסף מנים 5,000, וקוטנות כהנים 100. וואלה, נסחבו איתם גם קוטנות, זאת אומרת, היום מה שמכון המקדש מתחיל להכין, הם באו איתם כבר מוכנים, שיהיה להם. בקיצר לקחו ברצינות את הנושא של בית המקדש. וישבו הכהנים והלוויים ובנעם והמשורים ושערים והנפלים בעריהם, וכל ישראל בעריהם. הגיעו כנראה בקיץ, כי לא הולכים בחורף, הולכים באביב קיץ, הגיעו פה נדע בסוף הקיץ, ואז מגיע חודש השביש וחודש תשרי, הגיעו החגים. ומה קרה בחגים? נדבר בשיעור הבא. ראיתם איך גמרנו גם 70 פסוקים? זהו. להתראות. סיפור מעניין. נראה את ההמשך שבוע הבא. תודה רבה. תודה, מצוין, איזה כיף. לילה טוב. להתראות, לילה טוב. טוב, טוב, לילה טוב. תודה רבה. תודה, לילה טוב. לילה טוב. כמה? בלגן זה הסלם. תודה רבה.